היה פה מחצבות. בואי נעלה למעלה לגלבוע. אני אוהב את זה חזק, חזק וגבוה. מה המשך? בואי נעשה את זה כמו אדם וחווה. אני רוצה לנצוץ לך חזק מאוד. דברים כאלה. ידיים, רק זין, תביא. בואי נעלה. מה לגבוה? זה שם פה? כן. כמה בתים יש לדבר הזה? יש לזה בית? יש לזה. אני אוהב את התחת שלו. יפה והגלגל. ואת השדיים. כמו גלגל משהו? נכון. מן. איפה השלטים? את כולה. מעולם לא היו. היו? היו? הייתם אז לא באינדיגו, בעיר הנוער? בדרך הים שם. איך קראו למועדון הזה? בלופ. בלופ. בלופ היה קטע עם השיר שקראנו קודם, הממשלה. נו? אמרנו זה שיר, קו 5. אמרנו זה שיר שכתבנו אותו לפני שרצחו את רבין. ואז שהוא מתקדם וכתוב, והשיר הזה רצחו את רבין. כן, נו,